ערב טוב, דוקטור אבני. תודה. מי שמאמין ביושב במומים, ואני אומר את זה עוד פעם, מי שמאמין בכל נפשו, בכל לבבו, בכל מאודו, ביושב במומים, יודע שכל במערכת החיסון הטובה ביותר בעולם, לא היה, לא יהיה, לא יקום, לא בהווה, לא בעתיד, אף רופא בעולם שיוכל להיטיב לעשות ממנו. ותאמינו לי, אני יותר מכם מאמין במעשה ידיו. הוא עשה כל דבר כל כך נפלא, שתארו לכם שבעיניים שלי מעולם ולעולם לא יהיה חסר ויטמין A או רטינול או משהו. העיניים שלי עובדות כל הזמן, בלי הפסקה, אין הפסקת חשמל. כך שהוא עשה את העבודה מושלם עם רזרו, שיספיקו לי גם ל-24-48 שעות עד שאני ממלא להירדם. תגיד לי, בספרך כתבת שיש תרופות לסרטן בלי כימו, בלי כל התחרות. מה הפתרון לאנשים כאלה? מה שאני רוצה להגיד זה דבר בסיסי. הסרטן הוא לא משהו שקניתם. הסרטן הוא מייל, מסר משמיים, הודעה של הגוף שלכם שנברא בצלמו, והגוף שלכם חכם מכל הרופאים ביחד, תכפילו 10 בחזקת 100 ועוד 10 כפול מיליון. הגוף שלנו חכם, ולכן הגוף שלנו מחליט לכתוב לנו מכתב קצר שקוראים לסרטן. ואף פעם, אף פעם, כמעט אף פעם, אין שני סרטנים. תמיד מופיע סרטן או בשד ימין או בשד שמאל, או בקיבה, או במעי הגס, או בהמוני, או לימפומה, או לאוקמיה, לא שניים ביחד, בפעם הראשונה, אחרי זה שגורו. תמיד הגוף שהוא מעשה היושב במומים, שולח לנו SMS אחד. תזכור מה שעשית לגוף שלך עד עכשיו, אם מבחינה נפשית, אם מבחינה גופנית, אם בעודף דברים שאסור לך לגעת בהם. מישהו פה אוכל מוצרי חלב? כמעט כולם, כן. אני הולך. אמרת לי שהעידה הזאת נקייה מחלב. איך אתם נוגעים במשהו שנועד לעגל? חלב פיל, פילה, נועד לפיפילון. חלב חולדה נועד לחולדון. חלב כלב נועד, חלב כלבה נועד, חלב אמא שלי נועד לי. אז מה אתם נוגעים בחלב פרה? אתם לא מבינים שיש לכם דלקת גרון, ניתוח שקדים, יש לכם ניתוח אפנדיקס, יש לכם דלקת פרקים, יש לכם מחלות לב, יש לכם סרטן שד, סרטן הרמוני, סרטן שחלות, סרטן רחם, סרטן... חבר'ה, אתם הורגים את עצמכם, זה לא נועד לי. היושב במומים נתן את החלב לעגל. חלב פרה, חלב כבשה, חלב עז, לטלה, לגדי. מה אתם נוגעים בדבר הזה? שוב פעם, אתם לא מאמינים ביושב במומים? נובה שכנע אתכם? שזה סידן? מי אמר שאתם צריכים סידן? אתם אוכלים ירקות. מה אוכלת פרה? קוטג'? אני יכול לשאת סידן? מי החציר? מי העשב? תשמע, יש לי בעיה עם החבר שלך. אם מישהו נוגע בחלב, שאני אבוא בעוד שבועיים, אתם חלק מהעם שלי. אני רוצה אתכם בריאים. אני לא רוצה אתכם עם כאבי גרון. אז אתה לא רופא. כי הרופאים רוצים שמוכלים, אז מה הם יעשו? תתחילו לשמור על עצמכם. אף אחד לא דואג. לא אישה, לא אף אחד. אפילו לא האמא. אתם צריכים לדאוג לעצמכם. שהם סוברים כמוך. משהו בסביבות 100, כי זה בערך המספר שמשרד הבריאות מנסה לכסח אותנו, אבל לא הולך להם. בטוח שיש יותר. אני מדי פעם שומע אנשים, רופאים שאומרים בלי מוצרי חלב, תעלה ויטמין די. יפה. שאלות, למי יש? כן, שאלה. שלום. מה הדוקטור מציע, איך הדוקטור מציע לחולי פיברומיאלגיה לטפל בעצמם, ומה הוא מציע להם לקחת כדי להקל על הכאבים? טוב, הדבר הראשון שאתה צריך לחשוב, למה יש לו פיברומיאלגיה? כי לא הייתה לו. זאת אומרת, הוא עשה פשעים כלפי הגוף שלו. אם זה משהו אחר, אם זה משהו שהוא לא צריך, היה צריך לקחת. זה הכל. זאת אומרת, שינוי בתזונה שלו, זה כמו בעשרת הדיברות. לא תרצח, 70% מהעשרת הדיברות זה לא, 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 דרבאללה, כמה לא? לא תגנוב, למה לא? לא תרצח, למה לא? זאת אומרת שהדבר הכי חשוב, מה לא תכניס את הפה שלך? דברי חלב מספר אחת, אם אפשר לסלק את הגלוטן, סלק אותו, אם אפשר לסלק קפה, נהדר, קוקה קולה, דגים של היום, עופות של היום, את רוב הדברים האלה, אלה נושאים זרעים של רוע. התרנגולת הייתה אומללה, הפרה שנתנה את החלב הייתה אומללה, ישבה בתוך הזבל שלה. אם פעם תרשה לי להביא את התמונות של פרות בישראל לעומת פרות בשוויץ, אתה תהיה מזועזע. שם פרה לפי החוק, זה פרה להיות 4 שעות כל יום, קיץ, אביב, סתיו, חורף. גם בחורף, כשיש שלג, 4 שעות היא חייבת להיות בחוץ. לכל רב סתם מקבל שם הוראות. כך שאם תסלק את כל הדברים הרעים, המחלה נגמרת. כי הפיברומיאלגיה היא צעקה של הגוף, רע לי. כשאתם מכירים, הגוף אומר רע לי. כשכואב לכם הראש, הגוף אומר רע לי. ואם אתם קולטים את זה, והרופא לא קולט, הוא לוקח כדור מבית חרושת ונתן נגד חום. למה לא רואה חום? למה לא ריד חום? אם היושב במומים הכניס לנו מנגנון נפלא שמעלה לנו את החום בשביל להרוג את החיידקים והווירוסים, למה הטיפש, הרופא הטיפש, מוריד חום? וכאשר אתה נותן מה שצריך ומסלק מה שלא צריך, הגוף לבד מחליט. כל אחד יחליט. כי שבוע לפני זה לא היה לו פיברומיאלגיה, 10 שנים לפני זה לא היה לו, ועכשיו הופיע לו פיברומיאלגיה. הפיברומיאלגיה זה הודעה, צעקה, לא טוב לגוף, לא טוב לי, הגוף אומר לי. ואז אני מבטא מחלה, שלשול, עצירות, חום, נזלת, סרטן. כאבי פרקים, פסוריאזיס, כל מחלה, זה הודעה של הגוף. הגוף אומר, רע לי, שנה את דרכיך. גם מבחינת תזונה וגם מבחינה רגשית. זה הכל. זאת אומרת, שינוי בתזונה שלו. שאלה, תשובה בסדר? האם טענה שהידבקות מקורונה פעם שנייה היא
לא יכול להיות כווירוס מנגיף, נשאר בגוף בכל מקרה, אז רק מתפרץ בהתאם למערכת חיסון. אני אומר עוד פעם, אני יכול לאכול וירוס בצורה צרה, ולא יקרה לי כלום. אני יכול לבוא הביתה, להתעטש יום, יומיים, ובזה נגמר. מערכת החיסון שלי היא מערכת שברא אותה ההוא, לא רופא, והיא מעולה. אני יכול לקבל שפעת, 100 סוגי שפעת, ולא יקרה לי כלום, כי אני, מבחינה מוכנות, אני מוכן, אני חוזר על המנטרה המטופשת. כמו בעשרת הדיברות, לא תרצח, 70% מהעשרת הדיברות, זה לא, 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 לא. זאת אומרת שהדבר הכי חשוב, מה לא תכניס לפה שלך? דברי חלב מספר אחת, אם אפשר לסלק את הגלוטן, סלק אותו, אם אפשר לסלק קפה, נהדר, קוקה קולה, דגים של היום, עופות של היום, את רוב הדברים האלה, אלה נושאים זרעים של רוע. לא יקרה לי כלום. תסתכלו על מעשיו, זה פשוט כמו שאומרים ללקט את האצבעות איזה עבודה. ללקט פרקים, מה עושים ללקט פרקים? מפסיקים את הרע, מוסיפים את הטוב. מה זה, זה לא שואלים?